שאני יוצא מן הישיבה ונפגש עם משפחה וחברים. אני נתקל בקושי להסביר את מה שאני לומד, השפה וההקשר התרבותי והחברתי שונים. איך אני יכול להשתפר בזה? צריך לדבר על דברים משותפים שמעניינים את כולם. יש מספיק נושאים שמעניינים. אדם הוא לומד בישיבה, עולה איזה נושא מעניין, רושם בפנקס, ויש לו על מה לדבר. יש אדם הוא לא יודע מה לדבר עם בחורה שהיא נפגש איתה. השיחה נופלת. כשעולה דבר מעניין, רושם על פתק, ואז יש על מה לדבר. כן. לפעמים אבל בעצם החוויה הכללית של אדם בישיבה, הוא מנסה למצוא דרך להסביר את זה להורים, למשפחה, והוא לא מצליח להסביר. חוויה זה דבר שקשה מאוד להסביר. אפילו חוויה פנימית של אדם זה קשה להסביר. רגשות זה קשה להסביר. עולם פנימי של אדם זה קשה להסביר. זה communication of consciences, תקשורת תודעתית. אדם יכול להעביר דברים בשכל. קשה לו להעביר דברים ברגש, אלא אם כן שני אנשים מאוד מאוד אוהבים, מחוברים. אם לא, זה לא ניתן להעברה. אני יכול למסור לשני הודעה, אני מאוד מתרגש מהתמונה הזאת. טוב, טוב לדעת, אקנה לך. אבל זה לא אומר שהוא מתרגש. רגש זה לא ניתן להעברה. למה אתה מתחתן עם הבחורה הזאת, אם אני חושב שהיא מכוערת? יותר טוב ככה, אז לא ייקחו לי. אתה לא תיקח לי. דיגוסטיבוס כל ריבוסקווי נונן דיסקוטנדום, אומרים בלטינית. על טעם וריח הם נתווכח. בלטינית זה על טעם וצבע. אין לי דבקים. אותו דבר. קשה להעביר חוויה. אפשר לומר, טוב לי, אני מאושר שם, וכל מה. אדם אוהב כדורגל, מטורף על כדורגל, מורעל על כדורגל. אפשר להעביר את החוויה הזאת? ודאי שלא. הרמב"ם אומר יותר חריף במורה נבוכים. אי אפשר להבין תקופות היסטוריות שלא היינו שם. אתה לא יכול להבין. אתה יכול לקרוא תנ"ך, מה קרה, אבל זה לא שאתה חש את זה. אתה יכול לקרוא 20 ספרים, 1,000 ספרים על השואה, אבל לא היית במחנה השמדה. כשהנביא מדבר על יודע מה, על הגאולה, הוא שם. לא שהוא מדבר על, הוא שם בכוח הנבואה. אנחנו ניגשו קושיה, שכל הנביאים לא נתנבאו, אלא לימוד המשיח. אבל לעולם הבא, עין לא ראתה אלוקים זולותיך יעשה לך כאילו. אבל חכמים מדברים דפים על גבי דפים על עולם הבא. כן, חכמים מדברים על. אבל הנביא הוא מדבר על מה שהוא שם, הוא לא שם. בזמירות, סעודה שלישית, נצר והוד יניקת הנביאים. אבל חכמים דיברו על מדרגות יותר גבוהות מנביאים, מנצר והוד. גדולה, גבורה, תפארת, נב, זה חוכמה, מילה ודאי. הוא מסביר בספר דרך מצוותיך. של האדמו"ר האמצעי. החכמים הם מדברים על, הנביאים הם שם. הוא בבית המקדש. הרב קוק כותב על
עולת ראייה, דברים על בית המקדש. אמר הרב קרול, עכשיו הוא לא יכול להכחיש שיש לו רוח הקודש. הוא מתאר חוויות שיש בבית המקדש. איך הוא יכול לדעת? סימן שהוא שם. אז זה דרגת רוח הקודש. הרב של כפר סילים, הרב קרול. אשר לא ינסה. מה? אז תפיץ דברים שקרובים לעולמם. לא דברים רחוקים לעולמם. מה מעניין אותו? מעניין אותו צבא, נדבר על צבא. מעניין אותו כדורגל. זה לא נושא. צריך לדבר על מה שקרוב לליבו, לא על דברים שזה סינית בשבילו. יש מספיק נושאים קרובים. צריך לרשום על פתק. יש סוגיות מסכת שבת, השווים לכל נפש, ויש שלא. ולזרים אין איש איתי. מה ההבדל בין הכפירה שיש בה סעד חיובי שצריך לשמר אחר שיתנקה מסיגיו לבין הפוסט מודרנה שאין בה שום דבר טוב? יש על זה שיעור שלם של הרב סוויטאו על פי פנקסי הראייה, על פי ספר הזוהר, על פי הפסוק לא יבוא בכל עת אל הקודש. לא בכל דבר אפשר למצוא נקודה של קודש. לא בכל דבר. זה, יש כלל, אפשר למצוא. בסדר. יש המשך. שמעתי מרבנים שאין בפוסט מודרנה שום דבר טוב. אני מבין, הרי הרב אברהם רב קוק כותב באורות שיודעת היא ההכללה העליונה כי בכל יש ניסוץ אור. הניסוץ האלוקי הפנימי זורח בכל אחת מהאמונות השונות בתוך סדרי חינוך שונים לתרבות אנושית. אם כן, יש ניצוץ אור גם בפוסט מודרנה. ועוד, לפני כן, עמוד קופלמת, ההכללה העליונה אינה יכולה על פי, להוציא כל דבר משלטונה והכללתה, ולכל היא נותנת מקום. אם כן, מה המקום של הפוסט מודרנה? זה כלל, כל כלל, יש שעושים מן הכלל. לא, וכל היוצא מן הכלל, לא למעט מאוד של הכלל, הוא לא יצא. יוצא מן הכלל. בית. הפוסט מודרנה זה ריק. מה היא אומרת, הפוסט מודרנה? תגיד מה היא אומרת. עבודה זרה אומרת משהו. כן, נכון, לא נכון. הכפירה אומרת שהציורים האלוקיים שלך הם קטנים, הם משבשים, שהאמונה זה הורסת את החיים, אמרו משהו. אבל מה הפוסט מודרנה אומר? הוא אומר שאין. אין. אין טוב, אין רע, אין אמת, אין שקר. אין. זה ריק. אידיאולוגיה של ריק. אז מה אתה רוצה למצוא שם? הפוסט מודרני מתקשה מאוד להסביר. בסדר. מה אתה אומר? אני אומר שלא צריך לכפות, לא מה לא. מה אתה כן אומר? הם לא יודעים מה לענות. ויש מיליון פוסט מודרני עם
פוסט-מודרניות, לא יודע. וכל אחת מגדירה אחרת. הם לא אומרים לך שום דבר. זה ריק. ודאי הוא רוצה, הכל הקדוש ברוך הוא רוצה. יש דברים שהוא רוצה כדי שנוציא טוב, יש דברים שהוא רוצה כדי שנזרוק לפח. יש השעיר לשם, יש השעיר לזזל. יש הדשן, תרומת הדשן, יש דשן, זורקים אותו, יש דשן, הניחו במקום טהור. יש דשן, יש דשן, יש שעיר, יש שעיר. אז הקדוש ברוך הוא, למה הוא ברא את הדשן הזה? כדי שנלמד לזרוק. לפעמים צריך ללמוד לזרוק דברים. בשביל זה השם מביא את הפוסט-מודרנה. שתלמד לזרוק. יש אנשים שיש להם מחלה של אגרנות. לא מסוגלים לזרוק שום דבר מהבית. ארונות מפוצצים, מגירות מפוצצות. לזרוק משהו, זה גורם לו משבר נפשי. אז יש בארצות הברית פסיכולוגים מיוחדים לעזור לאנשים לזרוק דברים. גם בארץ, מי שהמציא שיטת המגירות, פותחים יחד המגירה, זה אפשר לזרוק, זה אפשר, מה אתה עושה עם זה? השמלה הזאת. אבל השמלה הזאת, היא, את לא נכנסת בפנים. אבל אולי אני ארזה. את לא תרזי. אולי לבת שלי. הבת שלך, היא לא תלך האופנה הזאת. קשה לנפשית לזרוק. זה נקרא פחד ההפסד. שכחתי את המילה. מה? פומו. Fear of missing off. אבל יש מושג שנקרא. יש, אומרים, אנחנו נותנים לך מכונת קפה. לניסיון. חודש. אם אתה לא רוצה, אתה מחזיר, אין בעיה. אחרי שזה אצלו. הוא לא יכול להיפרד. בקבוק קוקה קולה, אתם יכולים לקחת. עכשיו, אם אתם רוצים לשתות, אם אתם רוצים לקנות בקבוק קוקה קולה, 5 שקלים. 3 שקלים. אחר כך מחלקים. אם אתה לא רוצה להחזיר, 5 שקלים. הוא מוכן. קשה להיפרד. אז הוא קשה לא להיפרד משמעת שיש השיטת המגירות, זה תרגיל הקדמתי. כדי ללמוד להיפרד משטויות ורגשות, מטומטמים וכולו. מתחילים במגירה ועוברים לעולמו. שנאת ההפסד. לאט לאט זוכר. זה פסיכולוג כלכלי יהודי אמריקאי. איך קוראים לו? ישראלי, יהודי ישראלי אמריקאי. שכחתי את השם. שנאת ההפסד, זה נקרא. זה נקרא פומו. אפשר. פומו זה גם נקרא crisis of choice. משבר הבחירה. איך אני בוחר את זה? אפסיד את זה. או זה, או זה. תתחתן עם רינה. למה לא דינה? דינה. למה לא לינה? לינה. נינה, הוא מפחד להפסיד, אז הוא לא מתרתן לעולם. טוב, אז לכן אפשר לזרוק לפח. זה עניין הפוסט-מודרנה, הם אומרים הכל ריק. הכל? ריק. הכל ריק, כן. אין הבדל משישה יהודים. נכון. יש לזה השלכות מעשיות. זאת אומרת, איך מתייחסים לבן אדם? כן, זה נקרא ריק. אז מה אתם כן אומרים? זה אתם אומרים לא. איש הוא לא אישה, אישה הוא לא איש. שקויה. ומה כן? מה כן? אין להם שום כן.
בכלל הם אומרים זה הבנייה חברתית. מה החברה? איש אישה. הבעיה היא, יש מקצוע מאוד מאוד, המדע, הבנייה חברתית. אני רוצה לראות אחד מהם שהוא חולה, לא הולך לרופא. אבל הרופא זה הבנייה חברתית. אני רוצה אחד מההבניות החברתיות הכי גדולות, זה כסף. מה זה כסף? איזה נייר קטן. יש אפילו מונופול ניירות. למה הכסף הזה שווה? הבנייה חברתית. כולם מסכימים שהכסף הזה שווה. אפשר לקנות, אפשר זה. נראה אותם מוותרים על הכסף. זה קשקושים. חבל להתייחס. על זה נאמר על ידי הגרא. אל תילחם עם איש מרוח צועה. גם אם תנצח, תתלחם. פתגם יותר עממי. אני לא יורק עליו. לא רוצה ללחלך את הרוק שלי. מה צריך להיות היחס לנערי הגבעות שזורקים אבנים על רכבים ערבים ומבזים את חיילי צה"ל? ומה צריך להיות יחס המשטרה והצבא כלפיהם? כלל גדול. אל תעשה הכללות. אנטישמים עושים הכללות. יהודי אחד גנב, כל יהודים גנבים. 99% מנוער הגבעות, הם לא זורקים אבנים. יש שם לא נורמליים, אבל לא נורמליים יש בכל מקום. יש גם שמאליים לא נורמליים, ימנים לא נורמליים, חרדים לא נורמליים, לומדים לא נורמליים. יש אנשים לא נורמליים בכל מקום, מה נעשה? האם יש שם יותר לא נורמלי מקום אחר? אני לא יודע. הוא לא נורמלי. מה אתה זורק אבנים על רכבים ערבים? א', זה תפקיד של צה"ל, להשליט סדר. לא להחמיר, לא ליזום. לאסור מלחם בזיקים ונכבנה בחבר ברזל. כתוב אחר כך. מה? לעשות בהם משפט כתוב, הדר הוא לכל חסידיו. מהדרין, חסידות, משפט כתוב. בצה"ל, מהדרין, זה לעשות משפט כתוב. אז אין איזה טעות. אלא מה? צה"ל לא פותר כל הבעיות. נכון. זה בלתי אפשרי. לפתור כל הבעיות, זה בלתי אפשר. לכן הם טועים, אבל רובם שם, הם עובדים קשה, וזה צנוע, אין בלגן בנים בנות, וכולו וכולו. הם עובדים, מה אתה רוצה מהם? מתפללים. מה הבעיה? הבן הולכים עם רסטות, וכתוב בפירוש. האיש אשר ילך עם רסטות, סכול יסכל, לפחות. יש משטרה, רואים בן אדם עם רסטות, עוצרים אותו למקום. מה אתה רואה? אז מה, הם אנשים טובים. מה צריך להיות יחס המשטרה והצבא כלפיהם? הוא יחס טוב. 99% יחסים טובים. גם כלפי אלה שזורקים אבנים, הרבה צה"ל שותק. אגב, מי שזורק אבנים על רכבים, ככה כמה פעמים סקלו מסתער ערבים, שזה יהודים, מחופשים לערבים. פעם, מהגג, אבנים, ערבים זרקו אבנים. הוציאו רכב, ריסוסו את הגג. הם לא ידעו
שבתוך הקולט חבוי חייל שלנו, אז בבקשה, לא ליזום דברים. אתה לא בקיא בכל הפרטים. סך הכל, המשטרה והצבא מעלים עם עין. סיכום. 99% אנשים טובים. והאחוז הבעייתי, 90% מזה, צהל במשטרה מעלים עין. בקיצור, זה לא בעיה. לך תבקר שם ותראה. אני ביקרתי הרבה פעמים אנשים טובים. לא מדבר על החוות. חוות זה סופר טוב. לא יודע כמה יש, 50 חוות. עובדים, קשה, בונים את הארץ. לא יודע מה אתה רוצה. האם אדם יכול למלא את הייעוד שלו בעולם בלי ללמוד תורה ולקיים מצוות? כמובן, אדם ישראל. כי אדם גוי, הוא לא צריך ללמוד תורה ולא לקיים מצוות. אבל הוא צריך לקיים מצוות בני נוח. 7 מצוות. הרחבה למד אלף מצוות. הוא צריך גם ללמוד מצוות בני נוח. בישיבת שם ועבר למדו מצוות בני נוח. 20 שנה הוא למד שם. כן. 20 שנה. 14 שנה. שכחתי. יש מה ללמוד. כי מה הייעוד של האדם על האדמות? הייעוד של האדם הוא להתענג על השם. ואיך מתענגים על השם? על ידי קיום מצוות. זה הייעוד של האדם. ללמוד תורה, זה אחד מהמצוות. כן, מצוות. מסילת ישרים, פרק א'. וגם הגוי. ללמוד את הדברים שלו, לקיים את המצוות שלו. ובזה הוא מלימה. הוא מילא את ייעודו. אלא השואל לא התכוון לזה. הייעוד הפרטי שלי. אבל הייעוד הפרטי שלך הוא חלק מהייעוד הכללי של כל אדם, או של כל אדם מישראל. המפקד, מה הייעוד שלי? אני התגייסתי אתמול להיות חייל. אבל מה, איזה סוג חייל? קודם תהיה חייל, אחר כך כבר נדון. מה, איזה התמחות תהיה לך? אז אם אדם הוא לא ממלא את הייעוד הכללי, שחובק עולמים, ודאי הוא לא יכול למלא ייעודו הפרטי. וייעודו הפרטי של אדם קשה מאוד להגדירו. המפקד, כן, מה יהיה הייעוד שלי הפרטי בצה"ל? תרשום לי על פתק. אתה תעשה מה שאומרים לך, זה הייעוד שלך. לקום! 5! אבל המפקד אמרת ב6. אני עייף. אין עייף. שינוי בתוכנית. כל תוכנית בסיס לשינוי. אדם רצה, נסע לישיבה ללמוד, סבא שלו בבית חולים. יאו. שינה יהוד. אז מה? כמו בצהל. לפעמים זה יהוד, זה יהוד. היהוד הוא לא תמיד חד גווני כמו כיפה שחורה, הוא כיפה סרוגה, הוא נהרג. עוד לולאה, עוד לולאה, עוד לולאה. ככה נהרג יהודו של אדם. ומעשה בבן אדם כפי שמסופר בספר כתר שם טוב על הבעל שם טוב, שהלך במדבר. ולא שתה 3 ימים. ועל סף עילפון, מרחוק הוא רואה אואזיס, נווה מדבר, עם מעיין, רץ, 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 רץ. יש מעיין. שותה. הוא רואה שמסתכלים עליו. צפרדע. אפשר לדעת מה מסתכל עליו? רואה את התמונה, רוצה את התמונה שלי?
אומר לו הצפרדע, לא מברכים שהכל. מה זה מברכים שהכל? הוא עושה שלושה ימים, פיקוח נפש. ואם זה שלושה ימים ועוד 10 שניות, וזה זה קרצית זה, זה צפרדע. כל החיים בירכתי שיש בורא נפש, שהכל יביא דברו. פעם הזאת לא. כל החיים שלך זה היה בשביל הפעם הזאת. זה היה יוד שלך כל החיים. מה שאתה יושב בישיבה ורגש הכל, מה החוכמה, זה הייעוד שלך. אני, בגלל שזלזלתי ואחר שהכל, נהפכתי לצפרדע לפני 1200 שנה. והתיקון שלי הוא שמישהו יעבור פה ויתאפק ויברך שהכל. כל 100-200 שנה עובר פה מישהו, מי עוד יעבור פה? והתחיל הצפרדע לבכות, וגם הוא בכה. אבל כדי לא לקלקל לכם את השבת, בסוף זה הסתדר. הצפרדע חזר להיות נסיך, התחתן עם אחותו של הבן אדם, ונולד להם בן שלומד בישיבה היום. רק הוא ביקש שלא אגלה שמו בגלל ענווה. אז אני לא מגלה, אבל יש לו כיפה, ציצית, מאוד, תפילין, עכשיו כבר תנחשו מזה. טוב, הקיצור, איך אדם יודע מה יהודו בחיים? זה לא איזה דבר קבוע, זה דבר מורכב. יהודו בחיים, למה אתה מפלל בשחרית? יהודי בחיים, לפלל מנחה. אולי יהודך בחיים לא לומר שטויות. אנחנו לא יודעים. הקדוש ברוך הוא מגריל לך את הייעוד. אולי הכוונה, איזה מקצוע אני אלמד. זה שאלה אחרת. מה יהיה כשיהיה גדול? What will I be? ישיר כזה. Will I be rich? Will I be handsome? אתה לא מכיר את השאלה? אין לו שום השכלה אמרתי. Will I be rich? Will I be handsome? אני אהיה עשיר, אני אהיה יפה. שכחתי את שאר המילים. כסרה, סרה, whatever will be, will be. Will I be rich? Will I be handsome? תתעדכן. אבל זה לא היוד שלך. זוכר כשהייתי ילד. What will I be? אני לא יודע what will I be. לא יודע מה אני אהיה. אבל הייעוד הפרטי שלי הוא ניצוץ של הייעוד של כלל ישראל. כלומר, תורה ומצוות. ואדם בצלם אלוקים, אותו דבר. ייעוד. שם זה. אם הוא ממלא איזה ייעוד פרטי, שלא משולב בייעוד הזה, הוא מביא חורבן. הוא מדען, ממציא פצצה גרעינית, הורג אנשים. איך אמר אופנהיימר, אחד מאבות הפצצה הגרעינית, חטאנו בחטא עץ, אכילת עץ טוב ורע. מתוך חוכמה גילינו דבר רע. טוב, האמריקאים פחדו פחד מוות. שהגרמנים יקדמו אותם בפצצה גרעינית. זה אני מבין שאין להם פחד. אבל הגרמנים לא הצליחו. כל הזמן הפגיזו להם את גרמניה, וצריך מים כבדים. מים כבדים זה מתחנות כוח. נגיד בנורווגיה, אבל הנורווגים, הפרטיזנים, פוצצו את כל התחנות שלהם. שהגרמנים לא ישיגו מים כבדים. בסוף לא ידעו כלום. אבל כשהפגיזו, הירושימה ונגזאקי כבר לא היה צריך. היפנים כבר היו בזה. זה סתם רשות הדבר הזה. אז אמר אופנהיימר, הנה, אפשר להשתמש, חכמים הם לרע. כן, טוב. עד כאן ייעודו.